כולכם ודאי מכירים את הסיפור הילדים, סבתא בישלה דייסה. הרשו לי לספר לכם את סיפור ההמשך. הסיפור נקרא הממשלה הרכיבה תקציב. הממשלה הרכיבה תקציב, נתנה לחרדים, נתנה למתנחלים, נתנה למקורבים, נתנה לציבור הערבי, ולעולים לא נשאר כלום. עד כאן החלק ההומוריסטי, כמו שאתם מבינים. ההמשך של הסיפור הוא בכלל לא מצחיק. בתקציב המדינה שאישרה ממשלת ישראל נקבע שמיליארדים יגיעו להתנחלויות מבודדות, מיליארדים יגיעו לחלק הציבור החרדי שלא לוקח חלק בחובות האזרחיות, מיליארדים יגיעו למקורבים רק בגלל שיקולים פוליטיים צרים. אבל בתקציב המדינה אפילו אין שקל אחד שנועד לשפר את תנאי הפנסיה של העולים. 25 שנים עברו מאז גל העלייה הגדולה לישראל, ועדיין העולים ממדינות ברית המועצות לשעבר שעלו לישראל בגיל מבוגר יחסית נמצאים ללא פתרון כלכלי לימים בהם יצאו לגמלאות. בין השנים 1990 ל-2000 הגיעו לישראל כמיליון עולים ממדינות ברית המועצות לשעבר, כ-200,000 מהם היו אז בני 25 עד 44, הם עבדו בעבודות הכי קשות והכי שוחקות, מאבטחים, פועלי בניין, עובדי ניקיון, ועבורם נותרו מעט מאוד שנים בהם יכלו לצבור זכויות פנסיוניות בישראל ולחסוך כסף לשנים הבאות. ראש הממשלה נתניהו, אמרת שאתם לא מתעייפים, ואמרת גם כשקשה אתם לא הולכים לישון, אבל העולים לישראל בני הדור שלי מתוסכלים. הם אומרים ראש הממשלה שלנו לא ישן, אבל הוא גם לא סופר אותנו. הם חשים שבמשך כל 7 שנים בהן אתה ברשות הממשלה, אתה מתעלם מהם ומבעיות ההורים שלהם. ממשלת ישראל הייתה צריכה לגבש תוכנית כלכלית מתוקצבת שתכלול מענקים ייחודיים לעולים שיוצאים לגמלאות וצפויים לרדת מתחת לקו העוני. לפי כל גורמי המקצוע מדובר בכמיליארד וחצי שקלים. מיליארד וחצי שקלים. לכן עלינו להחליף את הממשלה הנוכחית שנוהגת בהזנחה פושעת של אזרחי ישראל שעלו למדינה על פי החוק. רק אם נחליף אותה נמנע אסון כלכלי הבא שצפוי להתרחש בישראל בשנים הקרובות. על כן אני מבקש מכם להצביע בעד אי האמון בממשלה ולאפשר לממשלה אחרת בעלת חזון אמיתי ובעיקר ראש ממשלה אחר לפעול. תודה.